מאי גולן. טוב, אני רק, אני לא, אדוני יושב-ראש הכנסת, אני לא אגיב על הדברים שהוא אמר, כי זה התארך מאוד. אני רק ממש במשפט, בקצרה אני אגיד, אדוני שר המשפטים, על מה שאמרת, שאנחנו מתנהלים בגלל תיקי ראש הממשלה. אמר לך יושב-ראש הכנסת לראות את נאום הבכורה שלו לפני 11 וחצי שנים. אני יכולה להראות לך את המאבק שלי מעל עשור וחצי שנים, אל מול מה שקורה, מול מערכת המשפט. מה שקורה כאן זה שאתם חושבים שאתם יכולים לגזול את המדינה הזאת ככה מתחת לאצבעות שלנו ואנחנו נשב בשקט. אז זה לא יקרה, כי בית המשפט, אני לא הפרעתי לך, כי בית המשפט לא יכול לקחת לעצמו סמכות שלו לא לפסול חוקים ולהמשיך בעצם בפועל תרתי משמע לנהל את המדינה הזאת, ואנחנו נהיה בובות על חוטים. נבחרנו כדי לייצג מדיניות וכך אנחנו נעשה. בקשר לשאלה השנייה שלי, לא, יש לי שאלה שנייה. אדוני שר המשפטים, כנושא במשרה שהיא חוד החנית... אי אפשר, נגמרה המכסה. אדוני היושב-ראש, אני יכולה? אין גבולות! אין גבולות! בבקשה, אדוני השר. יש גבולות. פשוט אנחנו לא חיים תחת הגבולות שלכם יותר. מה לעשות, יש פה... חברת הכנסת מרק, לשבת, בבקשה. ישראל השנייה התעוררה, ולנו מותר גם להציב גבולות משלנו. בבקשה. אדוני שר המשפטים, כנושא במשרה שהיא חוד החנית בשמירה על שלטון החוק, ושאף אדם אינו מעל החוק, ודין אחד לכולם. גם לעובדת בכירה מאוד ברשות המדינה, גברת הפרקליטה ליאת בן-ארי, אשר כפופה לחוק ולתקנות שירות המדינה, וממשיכה בעבודתה כאילו כלום לא קרה. דיברת מקודם, אדוני השר, על ההתקפות שהיא ובנה אומרים. אז כידוע לאדוני יש סמכות מכוח תקנות שירות המדינה להשעות את הגברת בן-ארי מעבודתה ולזמנה לשימוע, וזאת לאחר שברור לכולם כי ביצעה עבירות פליליות כאמור בתוך הפיקוח מיום ה-26/2020. לא סיימתי, בוא נקבע מפורשות, כי הגברת בנתה ללא היתר, משהו שלא היה עובר עם שום עובד מדינה אחר. חוסר מס של לשכתך בעניין מוציא מסר חד לציבור בישראל, כי עבריינים יכולים להמשיך ולשרת בשירות המדינה, וכי כל אזרחי ישראל יכולים להמשיך ולבנות ולפצל דירות ללא היתר. אני מסיימת משפט, אני מסיימת את השאלה. כי אם לליאת בן-ארי, אין בעיה, כי אם לליאת בן-ארי מותר, אז לכולם מותר. אל תפריע לי, איתן, אל תפריע לי, אני לא הפרעתי לך, אל תפריע לי, חוצפן. אל תפריע לי. חבר הכנסת גינזבורג, זה לא עוזר, זה לא עוזר. אתה לא תוריד אותי. חברת הכנסת גולן, חברת הכנסת גולן, משפט קצר לסיום. הנה השאלה, מהי תשובתך בעניין, והאם אתה מתכוון לעשות שימוש בסמכותך ולהשעותה מעבודתה ולזמנה לשימוע, או שהגברת בן-ארי היא מעל החוק?